בעזרת הבורא יתברך, מהאיר אהבת אלוהי ישראל בעם ישראל, מסר מעולם האמת, מהרב הצדיק ניסים יגן, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהתגנה הן רבנית, מזכת רבים חשובה, בכף א' כסלב תפשין פי ב', והעביר דרכה מסר אל רב חשוב שמזכה את הרבים בדרשות, בעיקר בענייני קדושה וצניעות. וראוי שכל אחד ואחת מאיתנו ניקח מוסר מהמסר, מה ששייך לנו. כמה חשוב שנתחזק, ועוד יותר נחזק אחרים, בפרט בענייני קדושה וצניעות. אני מעריך את מסירות מבכם ואת גודם נדיבותכם להצנת עם ישראל הקדוש. דעו לכם שרעש גדול אתם עושים בשמיים. זוהי זעקתי ומפען שנות חיי על צניעותן של בנות ישראל. נשארתם המעט על מנת להציל את עם ישראל. את צרה ליעקב, הגזרה גזרה קשה מאוד, גאולת משיח צדקכם בפתחה, הכינו צידה מזמן הגאולה, הכינו תופים, וצאנה בנות ציון בשמחה וריקודים מפני שוכן מרומים. ישועת ישראל תמויה בכם, הערב רב שומט סביבכם ומנסה להשמידכם. ישנה הבטחה למי שיקבם קבנות ויעשה תשובה, שינצם ממלחמת גוג ומגוג. עליכם להאיר את אהבת השם יתברך בעם ישראל, את גדולתו ואת רוממותו בכל העולמות כולם. צריך להזכיר מעם ישראל שבורא עולם יצים אותם מיד האויבים, הוא ינחם למענכם והוא יושיע אותם. עם ישראל נמצא בצער רב, אתם לוקחים עליכם את אור הגנות, מחובתכם להנחם יום ולילה מעצמת העם, וינחם ומנחם בכוח הסתרה אחרה המשתמת עליכם. לא מבהם משום מראות שיעמדו לנגד עיניכם. המשיכו לזעוק ממלך המלכים, המשיכו להרעיד את הרקיעים, קומכם נשמע בשמיים. המשיכו זעקתכם והמשיכו משימתכם בעצמת העם כולו. הכוח נתון לכם מן השמיים. בקרוב ישועות גדולות לעם, בעזרת השם.